מחאה? בואו נראה, יהיה מעניין. עכשיו, תחקיר הצינור אורי אבן עם הבדיקה שצריכה להטריד כמעט כל לקוח של תאגידי המים, שזה לצערנו אגב כמעט כולנו. אורי. כן, ערב טוב לרר. פרצת אבטחה חמורה שגורמת לחשיפת פרטים של כמעט מיליון ישראלים נתגלתה לאחרונה באפליקציית התשלומים של תאגידי המים. הפרטים כוללים חובות, דרכי תשלום, מספר נכסים וכמובן שמות וכתובות. הנה התחקיר. ווטרלי היא אפליקציה שמאפשרת לשלם ל-22 מתאגידי המים בישראל. כשהאפליקציה מורדת לסלולרי, היא מבקשת מספר משתמש של הלקוח בתאגיד המים, וכאן בדיוק מתחילה הבעיה. כרגע הורדתי את האפליקציה ואני לא מקושר לשום חשבון. וכאן אני מקבל בעצם ממשק שמבקש ממני את מספר המשלם ואת הדואר אלקטרוני שלו. במספר המשלם אני יכול לבחור כל מספר. בדואר אלקטרוני אני אכניס איזשהו דואר אלקטרוני שיש לי, ואני אבקש להירשם. לאחרי שנייה וחצי אני רואה שהרישום מסתיים בהצלחה. לסיום התהליך יש ללחוץ על הקישור במייל שנשלח לכתובת שהוזנה. אני רואה שקיבלתי משירות שנקרא Pay24 Bill, קיבלתי הודעת אימייל חדשה עם השם שלי. תושב יקר, אנחנו מברכים אותך על הצטרפותך לשירות שוברים במייל. להשלמת הרישום, אנא לחץ על הלינק הבא. יכולים לראות שפה יש לנו את הפרטים והנתונים שנמצאים בפנים. כאן יש לנו את בקשת אישור, וכאן כבר אנחנו יכולים לראות שמגיעים הפרטים האישיים של אותו משתמש, ולפי הנתונים יש פה את מספר הנכס, ותיאור הנכס זה ומעכשיו בעצם השתלטנו על החשבון. אנחנו נראית עכשיו בדיקה אקראית עם איזשהו מספר אקראי שאנחנו נכניס פנימה, מספר משלם. באימייל אני מזין את האימייל שלי, ואני יכול לראות שלבן אדם יש שני נכסים, ובואו נתקשר לבשר לו שהפרטים שלו בעצם מצויים כרגע בידינו. שלום, קוראים לי אורי ואני מתקשר מהצינור. האם יש לכם שני נכסים, אחד והשני ב... אבל למה אתה שואל אותי? יש פרצת אבטחה באפליקציה של תאגידי המים, ורציתי פשוט לדעת מה דעתך על הדבר הזה. זה רע מאוד, זה מובן מאליו שזה לעמוד שכל אחד יכול להכיר את הדברים האלה, זה חמור מאוד. את הבדיקה עצרנו כאן, ומהנקודה הזאת, אם היינו ממשיכים, היינו יכולים לקבל את כל הפרטים האישיים של אותו לקוח אקראי. רשימת נכסים, פרטי כרטיס אשראי אם הוזנו, חובות, היסטוריית תשלומים, קוד אישי והשתלטות על החשבונות מעכשיו והלאה. הבעיה שמצאנו היא בעצם האפשרות לכל משתמש להשתמש בכל מספר שלא יהיה, ולהצמיד אותו לכתובת אימייל שהוא בוחר, ומאותו רגע כל החשבונות בעצם יגיעו בצורה ישירה רק לתיבת הדואר של אותו מבקש. בסיס הנתונים של האפליקציה מכיל פרטים אישיים של בין 860,000 לקוחות למיליון. רשימת נכסים של אותו חשבון, היסטוריה תשלומים, שם פרטי כמובן, שם משפחה, כתובת ועוד כל מיני פרטים מאוד מאוד בסיסיים שעלולים לשמש תוקפים פוטנציאליים כדי לבצע הרבה מאוד התקפות כנגד אותו משתמש. בוא נגיד שאני ציפיתי שהשרת יגיד, היי, מי אתה? למה בכלל שאתה תקבל את הפרטים של אותו מספר לקוח? איך אני יודע שזה אתה? במקרה הזה אנחנו יכולים לראות שפה הבדיקה לא מתבצעת. גם המרחק מפרצת ההבטחה הזאת של ווטרלי להורדת כל בסיס הנתונים של האפליקציה הוא קצר ביותר. גם ילד בן 14 שהרמת פיתוח קוד שלו היא עדיין יחסית מאוד מאוד נמוכה, יוכל לכתוב סקריפט שיוציא כל המידע מהשרתים של החברה במספר שעות קטנות. החברה שפיתחה את אפליקציית ווטרלי היא חברת מגער, שבין לקוחותיה נמנים משרדי ממשלה ורשויות מקומיות. החברה חרתה על דגלה חדשנות, מקצועיות ואיכות שירות בלתי מתפשרת, תוך שימוש בטכנולוגיה מתקדמת והון אנושי מקצועי ומיומן. מדאיג. כן.
אז לרר, בוא תראה איך עושים את זה אחרת. לשירות התשלומים הממשלתי יש אפליקציה, דרכה אפשר לשלם על מגוון שירותים ממשלתיים. כבר על פי הפרמטרים שהמשתמש נדרש להקליד, אפשר לראות שאין בה פגיעות שדומה לפגיעות של ווטרלי, ותקני ההבטחה שם עומדים בסטנדרט גבוה יותר. הסיבה לכך שתאגידי המים עובדים עם חברה פרטית ולא עם שירות התשלומים הממשלתי, נעוצה אולי בכך שבשנת 2001 חוקק חוק תאגידי המים שמקנה לתאגידים מעמד של חברות לשירות ציבורי, מעמד שדומה במהותו החוקית לחברה פרטית, או אם תרצה, גם המקרה הזה מהווה הוכחה להפרטה לא מאוד מוצלחת של שירות. זה הפתח כל הרע. בכלל תאגידי המים שמתנהלים זוועה, אם אנחנו ראינו עבודה שעשו חברינו בהכל כלול, אז בוודאי לא רק אפליקציות, אלא בכלל שירות פשוט זוועה. נכון, ובהקשר הזה, אגב, חשוב לזכור שרק בחודש שעבר ועדת השרים לענייני חקיקה אישרה את הפיכת המאגר הביומטרי לקבוע, ונראה שהפרצה שהתגלתה בווטרלי מספקת אולי עוד סיבה לחשוב שוב על ההחלטה הזאת. עכשיו לערר, שים לב למסך הרישום של האפליקציה בזמן צילום הכתבה, המשתמש נדרש למלא 2 שדות בלבד, מספר משלם ודואר אלקטרוני, אבל לאחר שפנינו לחברת מגער עם ממצאי התחקיר, כך נראה מסך הרישום עכשיו. המשתמש כבר נדרש למלא 3 שדות, מספר משלם ודואר אלקטרוני כמו בעבר, אבל גם מספר נכס, נתון שמגן על מאגר הנתונים של ווטרלי. הפרצה תוקנה, בקיצור. תוקנה. ונעבור לתגובת מגער, מפתחת אפליקציית ווטרלי. חברתנו מייחסת חשיבות רבה לשמירה על פרטיות לקוחותיה, ועל כן מבצעת סקרי אבטחת מידע שוטפים על ידי גורמים חיצוניים המוסמכים לכך, ופועלת על פי סטנדרטים מחמירים. בהמשך לפנייתכם ביצענו בדיקה מקיפה, ואכן גילינו תקלה נקודתית בתהליך רישום ואימות הלקוחות באחד הממשקים החדשים שהותקנו לאחרונה באפליקציית ווטרלי. התקלה תוקנה מיידית על ידי הצוותים הטכניים של החברה, וננקטו פעולות נוספות למניעת הישנות מקרים מסוג זה. אנו מודים לכם על הפניית תשומת ליבנו לתקלה. אורי אבן, תודה רבה. תודה, גיא.